מה זה אומר לעשות הטמעה טובה של ג'ירה או של הסוויטה של אטלסיאן? יש משהו קצת מטעה לפי דעתי בפשטות של הכלים האלה, כי הם נראים כמו כלי do it yourself. אתה קונה את זה, אתה פותח סשן בענן בכלל, לוקח סדר גודל של חצי יום לקנפג את זה לרעיונות שיש לך בראש באותו רגע, ואתה יכול להתחיל לעבוד, העסק עובד. זאת אומרת, ה-time to value של אטלסיאן הוא פנומנלי. והם מאוד מאוד שמים על זה דגש, לא לסבך את המשתמש, לא שצריך איזה שהם גורואים גדולים, אבל יש הרבה מאוד שלבים שלפעמים לא רואים אותם בהתחלה, אז אני רוצה לתאר את ההסתכלות שלנו ומה שאנחנו רואים של מה זה אומר לעשות הטמעה של מערכת ארגונית, שהופכת להיות גם מערכת קריטית מהר מאוד. דבר ראשון, יש שיקולי תשתיות. יכול להיות שזה ארגון גלובלי, יכול להיות שזה ארגון שמחליט שהמערכת הזאת היא קריטית והיא צריכה להיות עם high availability, יכול להיות שרוצים להריץ את זה על לינוקס, יכול להיות שרוצים להריץ את זה על ווינדוס, את מי שואלים, איך חושבים על זה. יש לנו פה בקהל לקוח שעבר מווינדוס ללינוקס עם ג'ירה וזה פשוט הקפיץ לו את הביצועים ולמד את זה דרך הטרייל אנד ארור הזה של לעשות התקנה פעם ככה ופעם ככה ואז לקפוץ בביצועים. אז הידע הזה של איך לעשות את ההתקנה נכון ובצורה שתהיה סקיילבילית וטובה, הוא ידע שצריך שמישהו יהיה לו את זה. זה לא rocket science, הכל כתוב שם בחוץ, אבל צריך שמישהו ילמד ויעשה את זה. אחרי זה, איך משתמשים בכלי? הדבר הנפוץ הוא להתחיל להשתמש בו בשביל מה שאני צריך עכשיו, ועכשיו אני קבוצה קטנה, ואני לא אספר לכם כמה פרנסה יש לנו מארגונים של 100 ו-200 ו-500 איש, שהתחילו עם 10 אנשים שיעשו משהו מהר בג'ירה, ולאט לאט זה גדל, ואיך שהם עשו את זה כשהיו 10 אנשים, ואיך שאפשר לעשות את זה כשזה 10 צוותים של 50 איש, זה שיטה לגמרי שונה. ואני חושב שאנחנו באים עם איזה שהם best practices שמסתכלים קצת קדימה, מסתכלים על מה שאנחנו רואים אצל לקוחות אחרים. תזכרו שאנחנו רואים המון לקוחות של ג'ירה פה בישראל ובחול, ויש לנו גם best practices כי זה המקצוע שלנו, וגם אנחנו רואים מה קורה אצל אחרים. צריך שמישהו יקנפג את הדברים נכון. לכמה מכם יש פה custom fields בג'ירה? כמה משתמשים פה ב-custom fields? תראימו שנראה. ברגע שאנחנו משתמשים ב-Custom Fields, למשל, הדוחות שבאים out of the box בג'ירה מפסיקים לעבוד. הם כבר לא משקפים את מה שג'ירה ציפה שזה ישקף, זה מה שדקלה תדבר עליו. ואנחנו נתקלים בהמון לקוחות שמשתמשים ב-Custom Fields, אבל בלי המחשבה ובלי הידיעה שזה הולך ליצור להם עבודה עכשיו בשביל ליצור את הדוחות מחדש. וכל מיני יחסים שיש בתוך הדאטאבייס והפסיקו לעבוד, אז צריך לבנות אותם מחדש. הידע המעמיק באיך האפליקציה בנויה, מה הייתה כוונת המשורר, איך לעשות את זה בצורה שזה יהיה סקיילבל, שזה יהיה נוח, שאני אצליח להשתמש במקסימום של out of the box, ולא יתחיל להושיב על זה עכשיו אנשים, זה ידע שצריך. אינטגרציה, תמיד יש אינטגרציה עם כלים חיצוניים, עם quality center, עם ג'ירה, עם ג'נקינס, עם מערכות BI, עם מערכות ניהול דרישות, יש כל הזמן אינטגרציות, ופשוט צריך לשבת ולראות איך בונים את זה, איך כותבים את זה, האם לוקחים אינטגרציות off the shelf. צריכים להדריך את האנשים. אני מאוד לא מאמין בקטע של לזרוק את זה לאנשים, להגיד זה אינטואיטיבי, תשאלו את החבר שלכם ותתחילו לעבוד. לא בגלל שזה לא עובד, אלא בגלל שזה לא באמת מוציא את הפוטנציאל המלא שאפשר להוציא מהכלים האלה. אנחנו פוגשים המון ארגונים שאנחנו שואלים אותם, תגידו, למה הקומיטים שלכם לא מחוברים לטסקים? למה הקונפלואנס שלכם לא מחובר לטסקים של הג'ירה? דברים פשוטים שנותנים המון ערך. לא חשבנו על זה, לא עשינו את זה, לא תמיד אנחנו רואים את זה. אז ההדרכה שעוזרת לכולם לראות את הפול פוטנציאל היא חשובה, וכמובן הליווי. אנחנו מדברים על DevOps, אנחנו מדברים על דבר שצריך להטמיע את הרגלים, צריך להטמיע תרבות ארגונית, והעניין הזה של ליווי, שהדברים ימשיכו לקרות, הוא מאוד מאוד חשוב. אז האם יש לכם מישהו כזה שיכול לעשות את כל הדברים שהראיתי מקודם? האם יש אצלכם בארגון מישהו שיודע לעשות את זה? אני אומר לכם, יש. יש את האנשים האלה, אנחנו מכירים אותם, לכל ארגון יש אחד כזה, אצלנו זה ה-CTO שלנו פה, אסף, הוא יודע הכל, כל דבר שיש למישהו שאלה, הוא יודע לבוא ולעשות.
אבל למרות שיש לכם את הבן אדם הזה, ולמרות שכשרק לוקחים את המערכת ניות, הוא בסך הכל ה-lead developer שלכם, הוא ה-CTO שלכם, הוא ה-VP R&D שלכם. המטרה של היותו בארגון היא לא לתפעל את הג'ירה ואת הקונפלואנס ואת המערכות האלה. המטרה שלו היא לקדם את המוצר שלכם. ולכן אנחנו רואים שאחרי ההתלהבות הראשונה הזאת, שה-CTO ישב ועשה והוציא דוחות והראה לכולם שאיכשהו בתוך שבוע וחצי מטמיע את כל המערכת הזאת מקצה לקצה, אנחנו באים ואנחנו רואים שרק אולי 30% מהיכולות של המערכת, מהדוחות שאפשר להוציא ממנה, מהקשרים, מהטריסביליטי, מהאוטומציות שאפשר לעשות איתה, באמת באים לידי ביטוי בהטמעות שאנחנו רואים שם בחוץ. עכשיו אטלסיאן מכירה את זה והיא רואה את זה בתור בעיה. זה בעיה מכיוון שאנחנו ניגשים ללקוחות שלפעמים אומרים לנו, תשמעו, אנחנו מאוד מוכזבים מזה ושואלים אותם איך אתם משתמשים. מסתבר שהם לא משתמשים נכון, הם משתמשים בצורה מאוד מאוד בסיסית. ואטלסיאן ככל שהיא נהייתה יותר ויותר מיינסטרים, ככל שיותר ויותר בנקים וארגונים ענקיים התחילו לעבור לג'ירה, ראתה את הבעיה הזאת יותר ויותר ואמרה לעצמה, אנחנו נבנה עכשיו ארגון Professional Services, נשלח אנשים עם טנדר וסולם לכל הלקוחות שלנו, אנחנו לא הולכים לעשות את זה, מה שאנחנו הולכים לעשות זה לעבוד עם שותפים. מבחינת הלקוח זה עולה אותו דבר בדיוק, הלקוח לא משלם עוד, פשוט אטלסיאן חסכו לעצמם פה עניין ש... אז לנו יש צוות גדול, אצלנו אין יותר מדי אנשים שיודעים את כל הדברים האלה שתיארתי לעצמי, ולכן אנחנו עושים את זה בצורה של צוות. לקוח לא יכול להחזיק צוות כזה שמתמחה בזה, כי זה לא שווה את זה. אין לו כל כך הרבה עבודה לאיש אינפרסטרקצ'ר של ג'ירה, אין לו כל כך הרבה עבודה לאיש BI של ג'ירה. אין מספיק עבודה להחזיק את האנשים האלה און סייט, ואין הרבה אנשים שיודעים את כל הדברים האלה, ולכן בנינו צוות שלטעמי הוא מצוין, ואני רוצה בהזדמנות הזאת גם להודות לו על העבודה הקשה לקראת הכנס ועל העבודה הנהדרת שהוא עושה בכלל. בנינו צוות של אנשים שבאים עם ניסיון. ניר שיספר לכם עוד מעט על ביטבקט ועל גיט, זה היה ראש צוות DevOps ב-HP במשך 4 שנים ועשה את זה ב-HP. דקלה שתספר לכם על BI, הייתה BI והטמעה של ג'ירה בפוליקום. אתם תראו הרבה אנשים שאנחנו פשוט גייסנו אלינו עם הרבה ניסיון, והניסיון הזה זמין לכם. וכמובן זה יצא שהוא נראה שם כמו מלאך, אבל הוא באמת המלאך שלנו, זה ולד מאטלסיאן שהוא המנהל שלנו באטלסיאן, הוא מאוד דדיקייטד אלינו, והוא הדרך שלנו כן להגיע לאנשים שיודעים כל מיני דברים, כמו פרודקט מנג'רס, כמו מפתחים באטלסיאן, בשמכם, בשביל להשיג תשובות עבורכם, כשאפשר. אז מה הדבר הכי לא נכון שלקוח שרוצה להתחיל עם ג'ירה, רוצה לחדש עם ג'ירה, יכול לעשות לפי דעתי, אבל אני כמובן אני בייס פה, זה ללכת ולקנות מהאתר של ג'ירה, להוציא את הכרטיס אשראי, ללכת ולקנות מהאתר של ג'ירה. סתם שאלה, מישהו פעם קיבל הנחה מאטלסיאן שהוא קנה מהאתר שלה? מישהו פעם קיבל הנחה ישירות מאטלסיאן? יפה, אז אני שמח, זה חששתי שיהיה מישהו שיקפוץ ויגיד אני כן, אז אין הנחות באטלסיאן, ומה שאתם תשלמו באתר של אטלסיאן זה בדיוק מה שאתם תשלמו אצלנו, זה אותו דבר, את הכסף שלנו אנחנו לא מקבלים מכם, אנחנו מקבלים מאטלסיאן, אבל אתם בנוסף לכל מה שאתם מקבלים כשאתם קונים מאטלסיאן, אתם מקבלים יכולת שלנו לעזור לכם לעשות אופטימיזציה של הרישיונות. יש המון ארגונים שיש להם המון אינסטנסים, יש להם יותר מדי לייסנסים, הם לא יודעים איך לאחד את הטרמיניישן של המיינטננס שלהם, ולכן הם כל הזמן מתעסקים בחידושים של מוצרים שהם קנו בתאריכים שונים. אנחנו יודעים לטפל בזה. אושרה, שתעמדי רגע, יש את מחירות שלנו של אטלסיאן, אבל מה שיותר חשוב, היא מתמחה והיא הבן אדם שעובדת כל הזמן מול אטלסיאן והורגת אותנו, אנחנו כולנו עובדים בשבילה, הורגת אותנו בשביל לסדר את הדברים עבור הלקוחות ומזיזה את הדברים בצורה שמאוד קשה לעשות דרך האתר אינטרנט שלהם, זה כמו לעבוד מול כספומט. אנחנו מספקים בישראל תמיכה טכנית מקומית בעברית ללקוחות שלנו,
תלוי בגדלים, by default זה בחינם, זה ללא SLA, אם רוצים SLA אנחנו גובים על זה, אבל ללא SLA יש לכם גישה לכל המומחים בחינם, ואנחנו שותף רשמי ומוסמך של אטלסיאן להדרכות של אטלסיאן, אנחנו כמובן עושים המון הדרכות של גיט, של ג'נקינס, אנחנו עושים המון הדרכות בדבופ, ואנחנו עוזרים בבניית האינטגרציות בין הכלים שלכם לבין הכלים של אטלסיאן. הדרך שבה הפיתוח עובד היום השתנתה לגמרי מלפני 5 שנים. כמעט כולם עוברים לאג'ייל. סקר שאטלסיאן עשתה על 17,000, מול 17,000 אנשים שמתוכם 2,500 זה לקוחות שלה, מראה את המספרים האלה לגבי האדופשן של אג'ייל, השימוש של אג'ייל. עכשיו זה נכון שלא כל מקום משתמשים באג'ייל נכון שיש מקומות שבהם צובעים את הכאוס הכללי במילים של אג'ייל, אבל העולם עובר לשם, והיא בדקה את אותו דבר לגבי השימוש בגיט, שזה דבר מדהים. גיט, open source, מהיר, distributed version management, מוביל בעולם, וכמו שאתם רואים, נראה שאין לו מתחרים והוא יכבוש את העולם, ולכן אנחנו גם אצלנו שמים דגש, יש לנו אנשים שמכירים את זה, וזה הסוויטה הדיפולטיבית שלנו. ג'ירה עם אטלסיאן, זאת אומרת ג'ירה עם גיט, עם ביטבקט וג'נקינס דווקא. כדי לבטל את הסיילוז בין הקבוצות השונות, הרעיון שלנו, ובזה אני אסיים, הוא שכולם יכולים לעבוד עם אותם כלים. אתם יודעים שהסוויטה של אטלסיאן היא מאוד מאוד זולה, 100 ראשונות עולים $6,000, משהו כזה, וזה פרפצ'ואל, זה שלכם, זה גמרנו, זה לא סאבסקריפשן אפילו. היכולת שלכם כארגון לתת גם לאופריישנס, גם לפיתוח, גם לפרודקט מנג'מנט, לעבוד על מערכת אחת, אם זה ג'ירה, סופטוור, ג'ירה, סרוויס דסק, דיבור אחד עם השני, היפצ'ט, היא יכולת שקיימת, ועשינו פרויקט מאוד גדול אצל אחד ארגוני ה-IT הגדולים. צוות האופריישנס יושב בכלל ברחוב אחר, בבניין אחר, צוות הפיתוח נמצא במקום אחר, ההנהלה נמצאת במקום אחר, וה-QA בכלל זה אאוטסורס שהוציאו החוצה, ומתפלאים שקשה מאוד להכניס שם קלצ'ר של DevOps. האמונה שלנו היא שאת הקלצ'ר של ה-DevOps, כי DevOps זה בסופו של דבר זה קלצ'ר, זה איזושהי תרבות, אפשר להתחיל על ידי הרגלים. את ההרגלים האלה אפשר לאכוף ולדאוג שהם קורים על ידי זה שיש לנו שקיפות שבה אנחנו רואים מה קורה. וכל ההרצאות שאתם תשמעו היום ידברו בצורה כזו או אחרת על הנושא של השקיפות, על הדרך שבה כל פריט מקושר לכל פריט אחר. כל דבר שאני פותח, אני פותח בילד, אני פותח קומיט, אני פותח דרישה, אני פותח טיקט או אינסידנט בסרוויס דסק, הכל מקושר להכל. אני מייצר שקיפות ואני מייצר שפה משותפת בין הקבוצות השונות בתור אולי צעד ראשון לדב-אופס. זהו, תודה רבה לכם, אני עוד יעלה, אתם תראו אותי, תודה רבה.